בנתיבות ישראל למתת סעיף ג' בנתיבות ישראל שורה ראשונה. וכן אנחנו מתחילים לדון פה בתנועות משיחיות מזויפות. איך מבחינים בתנועה מזויפת? א', ראינו קודם, מנותקת מתורה ומצוות, ב', מנותקת מיישוב הארץ. כי המשיח צריך להקים מלכות ישראל, וזה מתחיל ביישוב הארץ, בקיבוץ גלויות, בקמת המדינה וכן הלאה. אחרת צריך לדון בשביל מה הוא בא, ללמד תורה. ללמד תורה לא צריך משיח, יש תלמידי חכמים. להחזיר בתשובה כנ"ל, לרפא מחלות יש רופאים. אלא הוא בא להקים מלכות, אז זה מתחיל בשיבת ציון, אבל זה צריך להיות מתוך תורה ומצוות, כי המלכות היא מלכות של תורה ומצוות. אפשר לקרוא לזה במילים פשוטות תחיית האומה בארצה על פי תורתה. אז אנחנו מתחילים עכשיו. התנועה הציונית שזה עכשיו היא גם עדיין... היא לא מה? היא לא... קשה לא היה עם תורה ומצוות. זאת אומרת שהתנועה הציונית היא לא תורה ומצוות. שלוש תשובות. א', היא לא נגד תורה ומצוות. היא אף פעם לא אמרה שצריך לבטל את התורה, אלא היא אמרה אנחנו מקימים מדינה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. ב', בתנועה הציונית יש גם אנשים ירא שמיים, לא כולם לא ירא שמיים. אולי זה לא הרוב, אבל זה אחוז רציני. ג', בגניזת הלב אנשים הם מאמינים בשם, אבל זה נושא עמוק שמתברר בספר אורות. עכשיו אנחנו מתחילים פסקה ג', וגם ד', משיחיות שקר. אחר כך בפסקה ד', דיבור המתחיל השלישי, אבל אחר לגמרי, הוא מהלך הדברים אצל הרצל. זאת אומרת, זו הקושיה שלך על הרצל.
אז אנחנו מתחילים בזרמים השליליים, מאכפת לנו הזרמים השליליים, כי תמיד לומדים טוב דבר מן ההפך. המהר"ל, נצח ישראל בהתחלה, ידיעת ההפכים אחת. כן. בשביל תקעת האומה בארצה צריך משיח, או שאנחנו יכולים לעשות את זה? לא, אנחנו יכולים לעשות את זה, אתה לא צריך משיח בשביל זה. אפשר לקבל ספר תהילים, אם אפשר עם רש"י. אולי יש פה תהילים עם רש"י. אם לא, אז תהילים בלי רש"י. מה? קטן. מה הוא אומר? קטן, קטן. קטן זה בלי רש"י. נקרא את זה. עם רש"י, אם הוא מצא. כבר שאלתי, האם יכול להיות קיבוץ גלויות, יישוב הארץ, בלי משיח? האם המשיח הוא יעשה יישוב הארץ? תשובה? תהילים עין, פסוק א', למנצח לדוד להזכיר. מה פירוש להזכיר? רש"י. במדרש תהילים ראיתי משל למלך שכעס על צונו וסתר את הדיר והוציא את הצון ואת הרועה. אחר זמן החזיר את הצון ובנה את הדיר ולא הזכיר את הרועה. אמר הרועה, הרי הצון מוחזר ודיר בנוי ואני איני נזכר. כך למעלה מן העניין נאמר כי אלוהים יושיע ציון והווה שמו ישכנו בה. זה הפסוקים לפני כן. והרואה, סוגריים זה דוד, לא נזכר. וכך נאמר לדוד להזכיר אלוהים לצילנו. כלומר, קודם יש יישוב הארץ, אחר כך דוד, משיח. הפסוקים לפני כן, כי אלוהים יושיע ציון, ויבנה הרי יהודה, ויהן הארץ, וישבו שם וירשוה. וירשוה הכוונה לכבוש בצבא. וזרע עבדה וינחלוה, ואבי שמו ישכנו בה. אז בשני הפסוקים האלה רש"י לא מדבר על זה, אבל הרב קוק כן. הפסוק הראשון, השני, זרע עבדיו, יהודים ירא שמיים, אוהבי שמו. הפסוק הראשון לא כתוב זרע עבדיו ואוהבי שמו, אלא כתוב אלוהים יושיע ציון ויבנה הרי יהודה וישבו שם ורשוע. כלומר, שלב ראשון זה יהודים שהם לא עבדיו ולא אבי שמו. ודרכם השם עושה, יושיע ציון, יבנה הרי יהודה, וישבו שם ורשוע. משלב שני זה רע עבדיו ואבי שמו. ומשלב שלישי, תברת, אומר רש"י, שבמדרש, הנה בנה את הדיר, בנה את הדיר, שיבת בניין הארץ, והדיר החזיר את הצאן, קיבוץ גלויות, ואחר כך דוד, אחר כך משיח. זה גם הגיוני. המשיח הוא מלך,
הוא מלך מה? הוא מלך אם הארץ לא בנויה, אלא אם מדבר? הוא מלך על מה? שאין אף אחד? כדי להיות מלך, צריך להיות מלכות. יכול להיות מלכות, וזה לא המלך המשיח. זה ממשלת ישראל, לא יודע מי זה, שאול. אבל לא יכול להיות משיח אם אין פה ארץ בנויה, עצמאית. שתיים, הרבה יהודים. ג' מדינה. אחר כך נדון, יבוא משיח. וזה הגיוני. ופה זה מעניין. אלוהים ישיע ציון, יבנה הרי יהודה וישבו שם וירשוע. אנשים לא ירא שמיים. תודה רבה. אבל כמובן, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול להביא משיח בלי שום הכנה. ככה פתאום. אבל זה נס. תמיד יכול להיות ניסים. למה אתה לומד בישיבה? אולי יהיה נס, ומחר תדע את כל השס. יכול להיות נס, אבל אין סומכים על הנס. אתה צריך ללמוד. אם יהיה נס, נשמח מאוד. יכול להיות נס שהרופא שהחולה יתרפא? כן. אז למה אתה הולך לרופא? כי נצטווינו. רפו ירפא. אבל גם רפו ירפא, צריך הקדוש ברוך הוא. כי רופא חינם, ברוך אתה השם, רופא חולים. לך רופא. טוב, עכשיו אנחנו מתחילים אחרי הקדמה של 12 דקות, 35 שניות. ההמצאה. זאת אומרת, הכותב שנגדו כותב הרב ציודה, מאור מתוך החושך, אבל הוא אומר זה המצאה, זאת אומרת, הוא אומר דברים בלי מקור, לתת להתפרדות הקראית ערך של תנועה משיחית, שיחד עם זה התנגדו לתלמוד בה. כי הטוען, טוען שהמשיחיות והתורה זה שני דברים. שהתורה היא גלותית, המשיחיות היא אנטי-גלותית. כל הכבוד למשיחיות שהיא נגד התורה. והוא מוכיח עד עכשיו בריחות וגם המשיך. אז הקראים הם נגד התורה שבעל פה, והם משיחיים, הנה דוגמה. הוא אומר, זה שטויות. שהם נגד התורה, זה נכון. אבל שהם משיחיים, הקראים, איפה ראית שהקראים משיחיים? איך של כמו משיחית, שיחד עם זה, ציטוט, התנגדו לתלמוד, אם כן אתה רואה? שהמשיחיות היא נגד התורה שבעל פה. אינה משנה ולא כלום מהמציאות ההיסטורית של התפרדות זו. זה לא נכון, אבל נגיד שזה ככה, שלא הייתה אלא המשך גלותי לתלישות הצדוקים ממסורת החיים של קדושת דבר השם שבתורה שבעל פה.
כלומר, הקראים זה גלותי? הקראים, איפה ראית שהם ציונים? הקראים זה תלישה מן התורה ומארץ ישראל. כמה יש היום קראים בארץ? גרושים. מעט מאוד. ברוסיה היו, לא יודע, מיליון. גם במצרים, גם קראים אשכנזים, קראים ספרדים. פה אין כלום. וזה המשך גלותי לתלישות הצדוקית ממסורת החיים. זאת אומרת, בעבר היו צדוקים וביתוסים שכפרו בתורה שבעל פה, בארץ ישראל, צדוקים וביתוסים. ועכשיו זה גלגול חדש של הצדוקים, אבל בחוץ לארץ. אז מה? תלישות הצדוקית ממסורת החיים. התורה היא תורת חיים, נתן לנו תורת אמת, תורת חיים. זה החיים שלנו, מהתורה שבעל פה. זה לא שאנחנו חיים ומדביקים. ממסורת החיים של קדושה, דבר השם, דבר שבעל פה, כמו שהגדירו אכן, רבי יהודה לוי, הרמב״ם, בספר היוחסין. שם כתוב שהקראים זה לא יהדות. סוגריים, רב זאב יעבץ, היסטוריון, ירי שמיים, רב, מוחלף את השיטה, זה מאמר שלו, הוספה לתולדות ישראל חלק ת' י', הוא כתב ספר על ההיסטוריה של עם ישראל. ספר ארוך, הנה, חלק ת'. ובסוף יש נספח, מוחלף את השיטה, של אופקיות, את אופקיותה, עולם הפוך, של אותה נטייה זרה, טיפשית, מעוותת, לרומם את הקראים או להשפיל את הרבנים נגדם. הקראים, כל הכבוד, אוריגינלי, תורה. הרבנים סתם הוסיפו, הדביקו, יפתו, בלבלו. קראים, אוריגינלי, נקי. אז יש נטייה כזאת. למה יש נטייה כזאת? רגע נסיים את זה. וברך שם את ביטול טענותיה. זה הרמב״ם מסביר פירושו על המשניות. חכמים הביאו זהירים בדבריכם. שמא תלמידים יאכלו, ילכו למקום המים הרעים, לא יבינו. כי אנטיגנוס שיסוחו אמר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא יבואו כעבדים משמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. הם הסיקו, הצדוקים והביתוסים, שאין פרס. אל תהיו כעבדים משמשים את הרב לקבל פרס. אלא יבואו לא לקבל פרס. אין פרס, אין עולם הבא. חומרי. אין עולם הבא. אבל בתורה שבעל פה כתוב עולם הבא. אין תורה שבעל פה. הרמב״ם שם אומר שהם כפרו גם בתורה שבכתב. אבל לא רצו, זה לא יעבור. צריך בשלבים. כפרו בתורה שבעל פה, אחר כך תורה שבכתב. ובאמת, אם אתה כופר בתורה שבעל פה, כל התורה שבכתב נופלת. היא לא מובנת. אותו דבר. כל הקראים וכל המשכילים וכל הרפורמים הם כופרים גם בתורה שבכתב, אבל לאט, בדרגה. הקונסרבטיבים לא כופרים בתורה שבכתב ולא בתורה שבעל פה, אבל הם אומרים הרבנים יכולים להחליט מה שהם רוצים. אז אין תורה שבעל פה. יכולים להחליט שחשמל בשבת זה מותר,
כי יש וזה קשה, חשמל קליק. אז אם הרבנים מחליטים מה שהם רוצים, אז נופל את כל התורה שבעל פה. אז גם נופל התורה שבכתב. כי כתוב בתורה שבכתב ציצית, איך אני יודע מה זה ציצית? איך אני יודע מה זה תפילין? איך אני יודע מה זה שבת? לא כתוב מה אסור בשבת, מלאכה. לא, ללכת לקולנוע זה לא מלאכה. אמרנו. הקונסרבטיבים, הרפורמים אומרים תורה שבכתב, תורה שבעל פה, הכל המצאה אנושית. אבל הקונסרבטיבים נעשים לאט לאט יותר רפורמים. היו כל מיני קונסרבטיבים, אורתודוקסים חלשים ורפורמים קצת חזקים, כל מיני. לאט לאט הם זזים. הרפורמים באמריקה קוראים לקונסרבטיבים רפורמים מפגרים. לוקח להם זמן. יום אחד, בקיבוץ השכן, השומר הצעיר, אתה מוכן לבוא לתת שיעור מה זה יהדות? בבקשה. באתי לשיעור. זה היה מלכודת, זה פאנל. היו שני רבנים רפורמים. טוב, מה אני אגיד? אני לא בא ללכת לברוגז. אמרתי, דברו ראשונים, כי אתם המרובים. מצא חן ביניהם, לא ידעו שאליהו הנביא אמר את זה לנביא הבעל. הסבירו שהיהדות זה ערכים. ערכים, ערכים חשובים, הרי זה ערכים, ערכים, ערכים. התורה, לזמנה, היה טוב, משה, כל הכבוד, אבל בזמננו, זה פרימיטיבי. למשל, אמרו שהאל צריך לבנות לו בית, צריך דירה, יחי יחי. אמרתי, גם הוספתי דירה גרועה, אין שם שירותים בשביל האל. כולם צחקו. אם כן, היהדות זה ערכים ערכים. אמרתי, ויהודי, שלא הולך על פי הערכים שלכם, הוא יהודי או לא? לא. חבר'ה, שמעתם מה שהם אומרים עליכם? שאתם לא יהודים? לא, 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 זה לא מה שאמרנו. אז מה אמרתם? שהיהדות זה ערכים. אם היהדות זה ערכים, אם יש יהודי בלי ערכים, אז הוא לא יהודי. יש בעיה, אני לא שם יש בעיה או לא. הוא יהודי, כן או לא. מבחינה מסוימת, לא מבחינה מסוימת, כן או לא. לא. שמעתם, חבר'ה, מה שהם אומרים לכם? הסברתי יהדות, זה נשמה, סגולה ישראלית. בסוף אחד אומר, תראו חבר'ה, אתם רפורמים, לוקחים בתורה מה שמוצא חן ביניכם, אשר זורקים. וחשבנו על זה לפניכם, אנחנו לא צריכים אתכם. הוא אומר דברים, אפשר להסכים או לא להסכים, אבל הוא אומר דברים, אתם לא אומרים כלום, נאמר אותם. אז הקראים, הם, פעם סיפר לי אחד, חיפש עניין, טוב, הגיע, שזה נגמר. לא, לא, הרב, רב מכובד, עם כיפה בוחרית, נתן שיעור. לפני התפילה, טוב. אמר, יישר כוח הרב, אני לא רב. מה? קראי. אני ראש העדה הקראית. אז הוא שאל אותו, אפשר לדעת למה כבוד הלך עם כיפה? זה כתוב בתורה שבכתב כיפה. אמרנו מה? אני אלך בלי כיפה? נימוק עמוק. יכול להיות רב קראי בלי כיפה. עם כיפה. טוב, אם כן, אני זוכר עוד. ברוסיה היו הרבה קראים. המון. היו באים ליל שבת, בסוף התפילה, מול בית הכנסת, משכנים נוער. ופעלו אצל
כשר לאסור את היהדות הרבנית בטיעון שזה סילוף של התורה. אסור לסלף. טוב, הקיסר הזמין רבנים קראים, והיינו צריכים לשלוח רב אחד. אמר הגאון מווילנה, אתה תלך, אתה יודע להתווכח. היו שם קראים, היה הוא, חיכו בחדר המתנה, הורידו נעליים, קיסר בלי נעליים, אבל הוא מרוב בלבול נכנס עם הנעליים פה. הקראים אמרו, כבוד הצער, הם חושבים שהצער גנב. מה? אני גנב? מניין לכם? הוא פחד שיגנבו לו את הנעליים, והוא בא עם נעליים. אמר, אתה חצוף? למה אתה באת עם נעליים, פחד שאני אגנוב? לא, לא מעלתו תגנוב. הקראים יגנבו. הם גנבים. אנחנו גנבים? זה סתם האשמה. רגע. משה רבינו, השם אמר, שלה לך מעל רגליך. אבל אחר כך הוא לא אמר נעל נעליך. למה? כי קראים גנבו את הנעליים. אמרו הקראים, מה פתאום? אז לא היו קראים, קראים. אמר הצער, נגמר הדיון. לא היו קראים. עם סמוך. טוב, עד כאן נלתה דבדיחות על הקראים. פעם בבחור לישיבה, בן אדם, אומר, אני רוצה להתחתן עם בחורה. אבל בחורה משלכם. מה זה משלכם? כן, כמו פה בישיבה. אבל אסור לנו. למה אסור? אנחנו קראים. אסור לנו להתחתן. כן, מה אתה רוצה ממני? שתעשה לי התרת נדרים, שאוכל להתחתן. מה אתה רוצה ממני? תלך לרבנים שלך. הם לא יסכימו לעולם. אתה מוכן לתת את הדברים. אני לא מבין מה שאתה אומר. והוא התחיל לצעוק עליי. אתם שקרנים, אתם רמאים, אתם מסלפים את כל התורה, וכך זה צעקות. אבל בשביל העיניים היפים של הבחורה, זה בסדר. הוא כבר לא קרה. כמובן לא עשיתי לו התרת נדרים, לא הוא חצה לי מזה. אז הוא נורא כעס וזה. טוב. אם כן, הוא טוען שהייתה משיחיות קראית. זה לא נכון. זה המצאה. הקראים אף פעם לא דיברו משיח. אבל זה לא משנה. גם הם היו מדברים, זה תלישות מן התורה, וזה גלותיות. ומשיח, זה תורה, ושיבת ציון. ואם באותן התקופות הקדומות, בטרם נתגבש ונקבע מצב קריאותם של הקראים, ותלישותם מכלל האומה וחיי, תורת בהתחלה כשהופיעו הקראים ועוד לא נקבע מצב קריאותם של הקראים ותלישותם מכלל ישראל. לפעמים אומרים לנו, אבל הקראים הם יהודים, צריך לאהוב את כל היהודים, למה אתם זורקים אותם מכלל ישראל? אנחנו אף פעם לא זרקנו את הקראים מכלל ישראל, ולא את הכופרים, ולא עובדי עבודה זרה, לא זרקנו אף אחד. אנחנו אוהבים את כולם. הם זרקו אותנו, הקראים. הם אמרו שאנחנו מרמים ומסלפים. הם נקראו, לא אנחנו. במדינות ספרד היו יחסים טובים איתם בין זה. באשכנז לא, אמרתי, הקראים הלשינו אצל הצער וכו'. בארץ, הרי מה הוא אומר? אסור להתחתן עם קראים בשום פנים ואופן.
הם ארורים, זה, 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 זה. בשולחן ערוך זה לא כתוב. בארץ, הרבנים פוסקים לגבי הקראים כמו הספרדים. אבל בתנאי, שהקראי אומר, אני מאמין בתורה שבעל פה. הוא צריך לקבל. זה הרב של רמלה, כנראה באזור של רמלה, שם יש הרבה קראי. הוא צריך לקבל חברות, נכון? בגמרא, אמר את חבר, מקבל חברות בפני שלושה רבנים. הם מסכנים, הם בודדים. אין להם כבר אם יתחתן. אז, בקריאותם של הקראים ותלישותם מכלל האומה. לא אנחנו זרקנו אותם. הם זרקו אותנו. כי אנחנו מסלפים וחיי תורתה. התנתקו מהאומה, הם זרקו אותנו עם התורה. אבל נשארה בהם, בקראים הראשונים, דרישת הגעגועים וההתרפקות על ארץ ישראל. הקראים הראשונים היו ציונים, אוהבי ארץ ישראל, הקראים הראשונים. אצלי כתוב התפרקות, צריך להיות התרפקות, אצלכם ודאי מתוקן, על ארץ ישראל. למרות כל החילוקים, המעשים הרוחניים הרבים שביניהם כל הציבור הישראלי. מה זה חילוקים מעשים? לא קיימו מצוות. על פי התורה שבעל פה. על פי הוראות הכתב. ראיתי באמריקה. אחד חיפש, היה צריך לדבר עם רב רפורמי. שאחרי נכנס, אמר, איפה הרב? שבת מובן. לא זה יום חופש שלו. הוא לא מתפלל, יש לו יום חופש. הוא לא בא לבית הכנסת שלו. איפה הוא? שם, הבית שלו מאחורה. הוא רואה את הרב הרפורמי גבוה, גבוה, מתקן את האוטו שלו. גוי גדול, עצום, ורב. טוב. שהם פרשו ממנו. עוד פעם, אנחנו לא זרקנו אותם, הם פרשו מאיתנו. היו בתים של קראים, תחת המדרגות היו שמים ספרי הרמב״ם, מבינים, תחת הקרש, כדי לדרוך על הרמב״ם. כי הרמב״ם הוא תורה שבעל פאיסט גדול. דרכו אל הרמב״ם. לא יודע מה קרה, חל נפל במדרגות, נהרג, לא יודע, הסיפורים. אין זה, אלא מראה את החלטיותו, כלליותו של ארץ, ארץ ישראל. ארץ ישראל זה מרכזי, גם אצל הקראים. שהוא כולל בקישור יהודו את כל שדורות המכונים בשם ישראל, אנחנו כן כוללים בעם ישראל, כל עם ישראל. קראים, רפורמים, קונסרבטיבים, וכולו. אנחנו אוהבים את כולם. הבעיה היא שהרבה רפורמים הם גויים, כי אצלם מותר להתחתן יהודי עם גויה, יהודיה עם גוי. אז אם זה יהודיה עם גוי, הילד יהודי, אבל אם זה גוי, אם זה יהודים גויה, הילד גוי. מחציתם מתחתנים יהודים, מחציתם עם גויים. יוצא שרבע מהם גויים. ולא אכפת להם, הם לא רואים בזה בעיה, הם לא יהודים אפילו. בקהילה הרפורמית לא בודקים מי יהודי אבא או אמא, לא יודעים. כמו שאצלנו לא בודקים אם אחד הוא אשכנזי, אחד הוא ספרדי. מה אכפת לנו? טוב, אם הוא כהה אור, או שהוא ספרדי, או שהוא אשכנזי שבילה בים. אבל אם הוא לבן אור, אי אפשר לדעת, זה לא אכפת לנו בכלל. לא, לא, זה לא אכפת. חופה וקידושין, רב וכומר. אפשר לראות בתמונות.
בברכה ראשונה מכובד הרב איזה, ברכה שנייה מכובד הכומר, אדונימוס פילוס גידוס. שני תקסים. ירדו מן הפסים. הם מבלבלים במוח בכותל, כן, ידוע. גם הירודים והמדולדלים ביותר, אנחנו אוהבים את כולם. ממי למדנו את זה? ומתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, אוהב שלום, אוהב את הבריות. ואת הבריות, לא את הצדיקים ולא את ירא שמיים, בריות. אתה יכול לומר שהוא לא בריאה? ואהרון הכהן, ממי הוא למד? אברהם אבינו, שמתפלל, שהולך למלחמה לצילות. שהוא כופר אפיקורוס, שאמר אי אפשי לי באברהם והוא באלוהיו. ובאברהם שמתפלל על סדום. אברהם זה כלל אנושי. אהרון זה ישראלי. אנחנו אוהבים את כולם. ובימינו אוהבים גם את השמאל. יש עוד סוגים. כן, השמאל, שמאל. אתה אומר השמאל. יש איזה ריח של נחש ושל תנין מסריח. לא נכון, יהודים, שמאל, ימין, אמצע הצדדים. אנחנו אוהבים את כולם, מכבדים את כולם, מערכים את כולם, מחוברים כולם. אבל יכול להיות שהקראים הם זרקו אותנו. מה עם שבט בנימין ופלגש בגבעה? שבט? בנימין ופלגש בגבעה. שמה ש? בפלגש בגבעה. אז מה קרה? שהם הרגו את שבט בנימין. כן, ולא חתמו איתם. זאת הייתה טעות. מה אתם הורגים כל שבט בנימין ומחרימים כל שבט בנימין ואומרים אסור להתחתן שבט בנימין? אסור מה שהם עשו. נכון, נבלה עשו בשבט בנימין. אז אתה תהרגו מי שעשה את זה. לא, ואחרים שתקו. אז זה טעות. והחכמים, אבל הם נשארו 300 מבנימין. התחבאו במועצה האזורית בנימין. ואיפה זה פסגות? והחכמים רצו שיתחתנו, אבל אסור לאף אחד לתת בת. אמרו החכמים, יש רעיון. הוא לא ייתן. אתה תיקח לבד, בלי שהוא נותן. טוב, ימינו זה כולם ככה. האבא נותן לבת? לא, החתן בא, לוקח אותו מתחתן. לכן תלכו שם, איפה שבנות רוקדות, ותיקחו, בלי שור ההורים. תחבולה של החכמים, כדי שאורו להתחתן. ואחר כך, ברוך השם, שבט בנימין גדל, ושאול המלך משבט בנימין, ועוד ועוד. בוודאי זה חטא ופשע. עוד מעט אתה תשאל למה היו שתי מדינות שלחמו אחת נגד השנייה, ופעם בקרב נהרגו חצי מיליון אנשים? זה אסור. תגיד להם בשמי. מה נעשה? כל אותם אוצרות האגדה האגדה של ספריית הישועה, מלא דברי חז"ל שאנחנו מצפים לישועה והגאולה, ומלא אגדות חיבת ארץ ישראל קדושתה, הדיני והתקנות זכר למקדש. אני יודע, הפרשת תרומות ומעשרות וכו'. ומראיבנה בית המקדש. ולכן הלכות. דרישת ציון. וישוב ארץ ישראל. כל אותן עליות הגדולות לארץ ישראל של רבי נחיאל מפריז. זה תוספות. וחבר ו... חבורת הרבנים אשר איתו, של תנועת היישוב
המקדשת והמעשית. בימי הרמב"ן ורבי נובה ורטונורה, מרד יוסף קארו, מעל השולחן ארור, רבי שלמה התקבץ, ודון יוסף נשיא, תלמידי הגרבה לשם טוב, הם לא שלקחו את הקרועה והתנגדות על התלמוד. אתה מוצא אצל הקראים כל הביטויים האלה של אהבת ארץ ישראל, והגאולה והישועה? אתה מוצא אצלם תנועות עלייה? לא, המצאה. אלא הם לא שיהדות שלקחו את הקרועה והתנגדותם לתלמוד, אלא של היהדות השלמה והנאמנה למסורת תורת חייה שבעל פה לברית השם עם ישראל על פיה. לא קראת, כי על פי הדברים האלה קראתי איתכם ברית. הברית היא על פי התורה שבעל פה, כי בלי תורה הרמב"ם מגדיר בהתחלת משנה תורה, השם נותן לך את התורה ואת המצווה, התורה, התורה שבעל פה, מצווה, תורה שבכתב, מצווה, תורה שבעל פה. אי אפשר ללמוד תורה, אפשר בלי תורה שבעל פה. פרש ככה, ככה. אבל כי מצוות אי אפשר בתורה שבעל פה, אני לא יודע מה זה ציצית, בשבילה, על ידה, ובתוכה. אם כן, זה לא נכון. המשיחיות, ארץ ישראל, ציונות, עלייה לארץ, געגועים, זה הולך עם התורה, זה מתוך התורה. אז כבר שאלו, אבל היו ציונים לא דתיים. בפנים היו דתיים, רק הם לא ידעו שהם דתיים. למה לא ידעו? למה? נושא ארוך. טוב, עד כאן היום. למתת מינוס ארבע. כן. את הספר שרב זאב יאבקס, מומלץ לקרוא.